היא יודעת מה היא רוצה לעשות. כאילו, תחשוב. לא במטבח, אנחנו אוכלים שם. תראי, יופסי, באמת חשבה על זה. מה, הוא הציע, עניתי. אני שמעתי שולחן בגלל זה. מלכה, תעשי רק דבר אחד. בבקשה, אני ישנה שם. תחשבי עליי שאת עושה את זה, אז את לא תעשי את זה. הוצאתי את הכוס הלבנה שהכנתם את הקפה? מה זה? לא, היא בחדר. אז תוציא אותה. מלכה, בבקשה. הבאתי את כל הכוסות, מה שיש בה. אז רגע, היא תפתח חנות. טיט, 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 לא, טיט. יש רק כוס אחת. זה אביגיל, תגיד לה. זה אביגיל, זה החתיכות של אביגיל. כן, זה נראה לי... שמה אתה עושה לטלן סבתי שזה שלך? תראה איזה שחקן אני, תראה. אני נראה מסתירי. רגע, בואי שנייה. רואים איזה בכלל? יש לך נציצה. לא, תגידי למרטין שהתאפרת. למה הדלת פתוחה? אלוהים ישמור, איזה נצח יש לך. תסגרו את הדלת. תסגרי את הדלת, מלכה, בבקשה. לא מדבר על המצח שלה. לא מדבר על המצח שלה. אני יודעת? שאלתי. אתה לא שם לב לשינוי שהיא עשתה? היא הרגע שמה איפור. כן. כן. איך אתה לא שם לב לשינוי? אם תשים לב איפה יש לה איפור, כי אני שמתי לה רגע איפור, אם תשים לב איפה. נו! מה לא רוצה? כי הוא לא ינחש, הוא לא יודע מתי יצא מאיפור. בודין. ואני יודע מתי שמלכה עשה איפור, כי אני יודע איך אני מטפל. נו, אז תתקרב ותגיד לי איפה יש לה איפור שם. אז מה סגר? תעלה כיוון. עוד שומע. היפנים דרך. גם ניסו לססור. אמרנו שרק אני במשפחה. בן, יפנים. גי. די לדעת על זה. אז מה אתה רוצה להגיד? כי אני לא מתייחסת אליו, הוא אמר לי פעמיים מגרם, אז הוא היה צריך להגיד את זה למישהו. אני מדברת, אני לא יפנה לי קוקו. נו, יפנהו לוליסס. אתה בן ירו בו. יראו לו בברכיים. וליפי, נכנסת כבר להתקלח? לא, הוא לא נכנס. קוקו, נדלק מזה. יכול לבעל. נתקע את זה. אוליסס. קרוסו. אבא. באמת נשאר? אני מזל שהמאהב שלי ספר. רגע. יפה. שילך לשם. את זה ראינו בהם עם הכדורים? את זה ראינו עם הכדורים? רגע, אני לא רואה. בלי לצחוק, מלכה. מלכה, בלי לצחוק, את יודעת מה אני עובר במשאית? אתמול שלשון. מה עשיתי? אני נוסע, פתאום פתחתי לי. אמרתי מה זה לא דמיין, את יודעת. לא משמעות. פתאום התחיל לצאת ריח ככה, כמעט הרגתי את כל החלונות למטה. אמרו לאהוב את המודל. זה הנודים שבפתח של יוצאים אמיץ בתחתון. אני קורא לזה חרלות. כי זה יוצא לך מיץ של החרא.
שבת כזה. נו מה, די. שבת כזה. ברגע ששבת תדע, זה כבר לא, זה אחר. אני אסתכל תחתן של אליסס? בי, ממך? ואז הוא עומד לילדים שלו. אתם לא ידעתם, הוא ליסה שרן גזרתם. מה, אתה בהסתלבט עכשיו? אל תשים גבינה עם ההמבורגר שלי. אני רוצה המבורגר. לא, אתה כבר הולך עכשיו הביתה. אני רעב. אבא, אני רעב. זהו, אכלת את זה גם, פליפה. בסדר. מרטין! מרטין! Si el milanesa